שלום לכולם, אנחנו מציגות את הפרויקט הגמר שלנו דומה. המילה דומה בערבית פירושה חיבוק, חיבור ותמיכה רגשית. וזה בדיוק הערך שעומד בבסיס המיזם שלנו, ללוות ילדים רגשית דרך סיפור אישי בטוח ומותאם להם. האם ידעתם שאחד מכל 3 ילדים בגיל הגן חווה פחד או חרדה? מחקרים מראים שסיפור סימבולי הוא כלי קליני מוכח להפחתת חרדה, אך להורים ואנשי מקצוע חסרים כלים פשוטים ואישיים ליישום השיטה הזו ביום-יום. כאן נכנס דומה. אנחנו לא עוד אתר לסיפורי ילדים, אנחנו גשר טכנולוגי שמאפשר לפסיכולוגים ואנשי חינוך ליצור תוכן טיפולי בטוח, ולהורים להנגיש אותו לילד בצורה הכי אישית שיש. הפתרון שלנו משלב בין ידע טיפולי מקצועי לבין יכולת בינה מלאכותית. ה-AI יוצר דראפט ראשוני, איך אנשי טיפול אחראים על עריכה ואישור. רק לאחר האישור, משפחות יכולות לבצע התאמה אישית לילד, בלי לשנות את המסר הטיפולי. ועכשיו נעבור להדגמת קצרה של האתר ונראה לכם איפה אנחנו נמצאות היום. כאן רואים את ממשק המשתמש. אפשר לעיין בסיפורים לפי גיל וקטגוריה, לבחור סיפור ולהתחיל תהליך ההתאמה האישית. נכניס שם של הילד, את המגדר שלו, ונעלה תמונה של הילד. ואז יש לנו אפשרות לבחור את סגנון האיורים בספר, והמערכת תיתן לנו חוויית קריאה אינטראקטיבית. חשוב לציין שהאתר שלנו תומך בעברית ואנגלית, והשפה הערבית נמצאת כבר בפיתוח. מאחורי הקלעים כל הסיפורים, התבניות והדראפט נשמרים במסד הנתונים פיירסטור, ויש הפרדה ברורה בין תבניות סיפורים מקצועיות, סיפורים מותאמים שנוצרו עבור משתמשים. הגישה למסד הנתונים מנוהלת לפי הרשאות, כדי לשמור על פרטיות ושליטה בתוכן. ואז נעבור לממשק אנשי המקצוע, שמיועד ליצירת סיפורים טיפוליים לילדים. התהליך מתחיל ביצירת סטורי בריף, שבו מגדירים את ההקשר, המטרה הטיפולית והיבטי הבטיחות. אחרי זה, המערכת משתמשת ב-AI כדי ליצור דראפט ראשוני. אנשי המקצוע יכולים לאשר, לערוך את הדראפט לפני שהם זמינים למשתמשים. וככה נשמרת שליטה מלאה על התוכן, והסיפורים עוברים בקרה מקצועית לפני שהם מגיעים לילדים. חשוב לציין שהמערכת עדיין בפיתוח ויש לנו עבודה משמעותית בהמשך. בין היתר אנחנו עובדים על יצירת אבטר מתמונת הילד, קריינות בכל ההורה והפקת קבצי PDF. לסיכום, הפרויקט שלנו מציע פתרון חדשני ובטוח לשילוב בינה מלאכותית בעולם הטיפול הרגשי לילדים.